מגייסים מבתי ספר באזור ירושלים, ממודיעין ועד גוש עציון לירושלים, משהו כמו 110 ילדים, ואנחנו נותנים להם 3 ימים שהם לומדים את נושא מחקר. התוכנית הזאת נותנת אופציה לתלמידים שהם מצטיינים במדעים, זה נותנת להם אופציה באמת לחוות לימוד שהוא ברמה אחרת לגמרי. לחקור נושא, להעמיק בו, לדעת עליו עוד דברים. ניתנת לתלמידים הזדמנות מצוינת וחד פעמית לפגוש מחקר מדעי כפי שהוא מתרחש ממש באמת. היה הפעם הראשונה שעשיתי ניסוי מדעי בעצמי. זה שווה ערך אולי לסמסטר לימודים של בית ספר. מערכת החינוך יש לה עניין שגם יהיה מענה לתלמידים המצטיינים. עכשיו אחרי התוכנית נראה לי יהיה יותר מעניין לעשות עבודת חקר. אחר כך התלמידים שהיו פה חוזרים לבתי הספר, הם חוזרים בעצם עם פרזנטציה מוכנה, ולכל בתי ספר שמגיעים הם מעבירים את חלק מהחוויה שהם עברו פה, ובעצם מעבירים לתלמידים בשכבה שלהם וגם בשכבות אחרות באותו בית ספר. וזה רווח גם לכל בית הספר. אני ראש האולפנה במודיעין, יש לנו פה 11 בנות, הבנות מקבלות המון, אני חושב שהפרויקט הזה חשוב מאוד, צריך להכפיל אותו ולשלש אותו, זה נותן גירוי משמעותי וחשיפה לעולם המדע והמחקר, ואין לי צל של ספק שכל הבנות שבאו לכאן יהיו חוקרות בעזרת השם.